כולם, הפעם אני רוצה לדבר על הספר להצליח בכוח המחשבה, הספר הזה שאני כתבתי אותו, וכפי שפרסמתי באתר, הספר הזה הוא הספר הטוב והחכם ביותר בעולם. יש רק עוד ספר אחד בעולם שהוא חכם וטוב כמו הספר הזה, שאני לא אזכיר את השם שלו בשביל הסקרנות של אנשים שיהיה להם כל מיני מחשבות על איזה ספר אני מדבר, כדי שלא יחשבו שיש לי אג'נדה לקדם את הספר השני. אבל בעקרון אני רוצה להסביר למה בעצם הספר הזה הוא הספר הכי טוב והכי חכם בעולם, שזה כמובן גם כן מסביר למה הספר השני, שאני לא מזכיר עכשיו את השם שלו, למה גם הוא הספר הכי טוב והכי חכם בעולם. ובעצם כאשר רוצים לבדוק על דבר מסוים האם הוא הכי טוב והכי חכם בעולם, לפי מה בודקים אם הוא הכי טוב והכי חכם בעולם? מי החליט שזה הכי חכם? אולי זה הכי טיפש? וכמובן שהטיפשים, יש להם הרבה דרכים להגדיר מה זה נקרא חכם ומה זה נקרא טוב. אבל החכמים, הדרך שלהם להגדיר על דבר אם הוא חכם או לא, זה לפי פרמטר אחד בלבד. האם הדבר הזה משיג את התכלית שלו? כן או לא. זאת אומרת, לכל דבר בעולם יש תכלית, לכל דבר בעולם יש מטרה. יכול להיות שלחיים אין מטרה, אבל האדם לפחות מבחינתו מחפש מטרה, האדם מבחינתו מחפש להיות מאושר. ולא רק שאדם מחפש להיות מאושר, כי לחפש להיות מאושר, הרבה אנשים אומרים שיש להם דרך להיות מאושר. האדם, מה שהאדם באמת מחפש זה לא להיות מאושר. מה שהאדם באמת מחפש זה להפסיק לחפש להיות מאושר. התכלית הסופית זה שאדם יגיע למצב שבו הוא לא יחפש תכלית, שבו יגיע למצב שהוא מלא ב-100% בקיבולת, ביכולת הרגשית, ביכולת השכלית שלו. אני יודע שיש כאלה שחושבים שזה מדע בדיוני, אבל התכלית הסופית היא שאדם יגיע למצב שבו הוא ב-100% נמצא על במילוי, במימוש של הפוטנציאל האישי, הרגשי, השכלי, הנפשי שלו במוחלט. וכאשר האדם נמצא במצב כזה, אז האדם בעצם חווה שלמות, ואז במילה, אז ורק אז, הוא מפסיק לחפש את האושר. כי כל זמן שהאדם לא חווה שלמות מוחלטת, הוא תמיד ימשיך לחפש את האושר. ורק כאשר הוא חווה שלמות מוחלטת, רק אז הוא מפסיק לחפש את האושר. וכאשר אני אומר באתר התחייבות ל-100% אושר, מה המבחן? איך יהיה אפשר לבדוק האם הבן אדם הזה מאושר ב-100% או לא? יש מבחן תוצאה פשוט. האם האדם הזה עדיין מחפש את האושר? מה זאת אומרת? וכל אחד יכול לעצמו לבדוק אם הוא מחפש את האושר, כן או לא. ואין שום שיטה רוחנית בעולם שמסוגלת לתת לאדם פטור מלחפש את האושר. לא משנה מה האדם יעשה, הוא תמיד ימשיך לחפש את האושר. והוא תמיד ימשיך לחפש יותר טוב. גם הדת שמציעה לאדם בוא תגיע לגן עדן, גם בגן עדן אתה תמיד מחפש שדרוג. כי אם ישימו אותך במחלקה של הרבי יהור, אז יגידו לך, טוב, עכשיו אם תהיה מספיק צדיק בגן עדן, יקדם אותך למחלקה המתקדם יותר. ואחרי גן עדן יקדם אותך לעולם הנשמות, ואחרי עולם הנשמות יקדם אותך לאיזה עולם אחר. זאת אומרת, גם בגן עדן של האנשים הדתיים שנמצאים בגן עדן ועושים מצוות ועובדים קשה, מתאמצים קשה, גם שם הם לא באמת מקבלים פטור מהמרדף אחר הדבר הטוב יותר. ומה שאני מציע בעצם, זה אני מציע לאדם, זה לא אני פרסונלי, זה לא אליה לגוף הזה מציע. מי שמציע זה לא אני, מי שמציע זה השכל שלי, השכל שאני מדבר עליו, זה לא אני פרסונלי. מי שמציע זה השכל שלי מציע לאדם להשתחרר ב-100% באופן מוחלט מהחיפוש אחר הדבר הטוב יותר. האדם יכול להגיע למצב שבו הוא מפסיק לחפש דברים יותר טובים. מפסיק, באופן מוחלט, ומי ידע אם זה נכון או לא, רק האדם עצמו יודע האם הוא מחפש טוב יותר או לא. כי אין אף אחד בעולם, אף אחד בעולם לא יכול אפילו לדמיין מצב שבו הוא לא מחפש להרגיש יותר טוב. לא רק שהאדם לא מסוגל להביא את עצמו למצב שהוא לא מחפש להרגיש יותר טוב, אלא שאף אחד אפילו לא מסוגל לדמיין מצב שהוא לא מחפש להרגיש יותר טוב. אף אחד לא יכול לדמיין כזה דבר. והאמת היא שהחיים הרבה יותר טובים, כי בן אדם יכול לחפש להרגיש יותר טוב, ואף על פי כן להיות בשלמות מוחלטת שהוא לא מחפש להרגיש יותר טוב. בדיוק כמו אלוהים בהגדרה, אלוהים הפילוסופי, לאו דווקא אלוהים הדתי, אלוהים הפילוסופי, אלוהים, אם נגדיר אותו, אם נגדיר שאלוהים זה הכוח שמניע את העולם, זה, מה זה אלוהים? אלוהים זה הכוח שמניע את העולם. זה לא מישהו דתי, זה לא בן אדם, זה יש הכוח שמניע את העולם. עכשיו, בהנחה שניקח את הכוח שמניע את העולם, ונעשה לכוח הזה האנשה,
להתייחס אליו כאל יצור אנושי, ולומר שיש לו לדוגמה רצון. בעצם תהיה לנו פה שאלה רצינית. מה השאלה שתהיה לנו? השאלה תהיה, אם הכוח הזה מושלם, כי הוא בעצם השלמות כביכול, בהנחה שנגדיר שאלוהים מושלם, אז בעצם נשאל, אם הוא מושלם, אז איך זה שהוא עושה, איך זה שיש לו רצון לעשות שינויים בעולם? והעניין הוא שרק מהפרספקטיבה של אלוהים, רק מהפרספקטיבה שלו, ממנה בעצם האדם יכול גם לרצות רצונות, גם שיהיה לו שאיפות, גם שהוא יחפש לעשות יותר טוב, אבל גם נשאר בשלמות, כאילו שאין אצלו השתנות בין לפני הפעולה לאחרי הפעולה. שזה בעצם הטופ לבל, הדרגה הגבוהה ביותר שאפשר להגיע. ברמה הרגשית, ברמה הנפשית, ברמה האישית, ברמה השכלית, בכל הרמות. וכן, השכל שלי, עוד פעם, שלי זה לא אליעד, הגוף הזה, כן? שלי הכוונה, השכל שעומד מאחורה, שדרך אגב, הוא יכול להביא את האדם לדבר הזה. ואני אחדד יותר מזה, גם מה שאני מדבר, זה עדיין לא השכל שלי. כי מה שאני מדבר, זה רק חלקים של השכל של מה שעומד מאחורה. כי השכל שעומד מאחורה, אם מחוברים אליו השותקים, לצורך העניין. וכל מה שאני מדבר, זה בעצם הקדמות, זה בעצם כיווני מחשבה, שהכיווני מחשבה האלה אמורים בסופו של דבר להוביל את האדם לשכל שיש לפניהם, לשורש של השכל, לשכל הראשון, וכאשר יהיה לאדם לשכל הראשון, אז במילה הוא יוכל לחוות את ה-100% שלמות ו-100% הצלחה, ומה שהוא רוצה ב-100% בשלמות מוחלטת שאין שלמות אחרה, בשלמות שאין שלמות אחרה. זאת אומרת, הוא יגיע לשלמות כזאת שאי אפשר להשיג שלמות יותר גדולה. בן אדם יגיע למצב שבו אף אחד בעולם לא יכול לחדש לשום דבר. שבו הוא לא יכול לחדש לעצמו שום דבר. עכשיו יש כאלה שיגידו שזה טוב, יש כאלה שיגידו שזה רע, וזה כרגע לא נושא השיחה. הרעיון הוא פשוט. אני יכול, השכל שלי, השכל שעומד מאחורי השכל שלי, יכול לתת לאדם פטור מוחלט מהמרדף שלו אחר האושר. האדם יכול להגיע למצב שבו כאשר יגידו לו את המילה, אתה רוצה להיות מאושר, אתה רוצה ליהנות יותר, מבחינתו, זה יהיה בדיוק כמו שדיברו איתו בסינית. זאת אומרת, כמו שאם עכשיו יגידו לאנשים פה מילה בסינית, שלא יהיה לזה שיגידו לו, אתה רוצה איזה מילה בסינית, כל שני יאללה בורא, אגיד, מה זה לכם? מה זה אומר? אני לא רוצה את זה, אני לא יודע מה זה אומר, זה לא מעניין אותי. אותו דבר בדיוק, בן אדם יכול להגיע לגבי הנושא של האושר, בן אדם יכול להגיע למצב שבו הוא לא, שהמילה אושר תעניין אותו פחות מחוט השערה, היא לא תעניין אותו בכלל. למה אני מדבר הרבה על אושר? רק בשביל המשחק, יש כמה אנשים מסכנים, שזה בעצם רוב ככל העולם, שמחפשים אושר, אז בשביל המשחק, יאללה, בוא נדבר על אושר, בוא נגיד שיש דבר כזה אושר, בוא נדבר עליו, ונדבר עליו חוכמות כאלה וחוכמות אחרות. אבל מצד האמת, הדבר האחרון שמעניין אותי בחיים זה אושר. מה זה אושר? אין לי שמץ של מושג בזה, גם לא מעניין אותי. הדבר האחרון שמעניין אותי, אותי אישית בחיים, זה מה האמת. בן אדם שמע את זה, מראה לו, אמרנו טוב, תחפש את האמת. אם הוא מספיק יחפש את האמת, כשהוא ימצא אותה, יפסיק לחפש אותה, אז הדבר האחרון שמעניין אותו זה מה האמת. בכל מקרה, הדבר הזה, לתת לאדם פטור ושחרור מוחלט מהמרדף שלו, המתמיד אחר האושר, הדבר הזה, אני יכול להציע אותו לבן אדם, ואף אחד אחר, שום שכל, אחר, לא פעם, זה לא פרסונלי, זה לא מישהו. אם מישהו יבוא עם השכל בדיוק כמו שלי, עם אותו לוגיקה, עם אותו חשיבה, יכול להוציא. השאלה, האם זה אחד לאחד אותו דבר, זה לא פרסונלי שלי. השכל הזה נמצא בעולם באין סוף דברים. אין אפילו דבר אחד בעולם שלא מוביל לדבר הזה. זאת אומרת, כל הדברים בעולם, כל החוכמות בעולם, חוכמת גיאוגרפיה, חוכמת פיזיקה, חוכמת בישול, חוכמת צחצוח נעליים, חוכמת תיקון מזגנים, כל החוכמות בעולם, מי שידע אותם על בוריה, אפילו חוכמה אחת שידע אותה על בוריה, בסופו של דבר הוא יגיע לפטור מוחלט מהרצון העצמי, מהדיכאון, מהמרדף, מחוסר השלמות. בכל מקרה, לכן הספר הזה הוא בעצם הספר הטוב והחכם ביותר בעולם. ולמה? אז קודם כל בוא נתחיל למה הוא בעצם הספר הטוב ביותר בעולם. הספר הטוב ביותר בעולם, כי הוא בעצם מביא אותך למקום שאף אחד אחר לא יכול להביא אותך אליו. ולמה אף אחד אחר, מצד האמת, למה אף אחד אחר, יש הרבה סיבות שספר הזה הוא הכי טוב. כן, אבל רק נותן נקודה אחת שהיא נקודת המחץ. נקודת המחץ זה שאף אחד לא יכול להציע את מה שהספר הזה יכול להציע. עכשיו, מה גורם לספר הזה להיות הספר החכם ביותר בעולם? כמובן אני מזכיר שזה הספר השני, ואחר כך בסוף אולי נגיד מה השם של הספר השני לפי משה יזרום. מה ש...
שגורם לספר הזה להיות הספר החכם ביותר בעולם, והטוב ביותר בעולם, זה בגלל שהוא מביא אותך לתכלית הסופית. והעניין הוא שהספר הזה בעצם הוא כולו משל ונמשל. זה היתרון של הספר הזה בניגוד לכל שאר הספרים. עוד פעם, כן, יש הרבה ספרים שאפשר להגיד עליהם שמשל ונמשל. אבל הנמשל של הספר הזה, הנמשל, מה הנמשל של הספר? יש הרבה ספרי משל ונמשל. מה זאת אומרת ספר של משל ונמשל? הכוונה היא שכל מה שכתוב בספר זה רק משל, שאני נגיד כותב מאמר על זוגיות או על, או על איך לחנך ילדים או כל שטות אחרת, כן, זה שטות מוחלטת. איך למצוא מישהו, איך להכיר מישהו, איך לחנך את הילדים שלך, זה אחד הדברים הכי מטופשים בעולם, זה לא מעניין בכלל. הדברים האלה הם רק הקדמה ולבוש של שכל אחר שבאמצעותו האדם אמור בסוף להבין משהו אחר. והנמשל הסופי, מה הנמשל של הספר? עכשיו, בן אדם קורא את הספר ומבין משהו. אחרי שהוא קרא את הספר והבין אותו ויישם אותו, אחר כך שהוא יקרא אותו עוד פעם, הוא יבין משהו חדש. הוא יקרא אותו עוד פעם ויבין משהו חדש. הוא יקרא אותו עוד פעם ויבין משהו חדש, עד שבסופו של התהליך הוא יבין את אותו שכל הגדול ביותר, מה שנקרא בפילוסופיה, תכלית הידיעה שלא נדע, הוא ידע את השכל הגדול ביותר שבן אדם יכול לדעת אותו עלי אדמות, הבנה מסוימת, ההבנה הגדולה ביותר, שאחריה מבחינה טכנית אין אפשרות להבין יותר שום דבר מעבר לזה. זה בעצם ההבנה שכאשר האדם מבין אותה, זה מפרק לו לגמרי את הדיכאון, מפרק לו לגמרי את החיפוש אחר הדבר הטוב יותר, מפרק לו לגמרי את הפחדים, מפרק לו לגמרי את החרדות, סיים את הסיפור, סיים את המשחק. עכשיו, מה שלא תעשה זה טוב מבחינתו הכל אחד באופן מוחלט. זאת אומרת, היתרון של הספר הזה, זה שהנמשל שלו זה השורש. זאת אומרת, יש הרבה ספרים בעולם שאפשר להגיד, נגיד ספר הזוהר, יש הרבה ספרים שאפשר להגיד שזה רק משל. נחמד מאוד, השאלה היא מה הנמשל של הספר. והנמשל של הספר, עכשיו יש כאלה שגידו, כן, אולי גם הזוהר זה הנמשל שלו, זה השורש. אבל כשבן אדם מגיע לשורש, הוא ידע לזהות מי דובר אמת ומי משקר. בכל מקרה, הנמשל של הספר הזה, הוא בעצם השורש, השכל הראשון שממנו באים כל השכלים שבעולם, השכל שמעלה בין שכל גבוה יותר. ובהגדרה, מבחינת ההגדרה, הממשל של הספר הזה הוא מהותו של אלוהים. זאת אומרת, מי שיבין, מי שיעמיק ויעמיק, ומה עומד מאחורה, ולמה הוא כתב ככה, ומה הסיבה שזה ככה, ומה השכל שזה ככה, ולמה זה ככה, ולמה זה ככה, ויישם, ויתמיד, ויעמיק, וישקוד, ויבין, בסופו של התהליך הוא יבין אחת ולתמיד מה זה אלוהים. מה זה נקרא אלוהים? מבחינתי שיבין מה זה אין אלוהים. בסדר? לא דווקא אלוהים. מבחינתי שיבין אחת ולתמיד מה זה אין אלוהים. שבאופן מוחלט יבין מה זה נקרא שאין אלוהים. או שיבין שיש אלוהים או שיבין שאין אלוהים. זה לא משנה. כי אלוהים הוא הרבה יותר גדול מיש אלוהים או מאין אלוהים. הוא ישות שהיא הרבה יותר חזקה ורצינית מאשר יש אלוהים או אין אלוהים. משהו הרבה יותר גדול מזה. ולהבין, יהיה מה בכוונה יש אלוהים, הכוונה פעם אחת לתפוס את המציאות כפי מה שהיא באמת, דענו להבין מה המהות של המציאות, מה קורה כאן, מאיפה באים כל הרצונות, מאיפה באים כל המחשבות, שהדברים האלה לא כתובים בספר באופן מפורש, וגם אי אפשר להסביר אותם גם במלל, בן אדם צריך להבין את זה כי זה משהו שהוא מעל השכל לצורך הדיון. זאת אומרת, אפשר להבין אותו, אבל ברגע שאמרת אותו, הגדרת אותו, ואם הגדרת אותו, צמצמת אותו, ואם צמצמת אותו, זה כבר לא הוא. בין כך ובין כך, הספר הזה בעצם הוא הספר החכם והטוב ביותר בעולם, כי הוא היחיד, מבחינה שכלית, זאת אומרת, אם יהיה עוד ספר שנכתב מאותו פרספקטיבה של שכל, מה שגורם לדבר, הספר הזה, להיות החכם ביותר והטוב ביותר בעולם, זה לא ספציפית התוכן שלו. מה שגורם להיות החכם ביותר זה השכל, הפרספקטיבה שממנו נכתב הספר. הרבה אנשים כותבים הרבה ספרים. השאלה היא, מה השכל שמלובש בספר? מה המסר שאותו רצה להעביר המחבר בספר? זאת בעצם השאלה. והספר הזה, המסר שלו, זה התחנה הסופית. שלצורך העניין היא התחנה הסופית במסע החיפוש של האדם, שכאשר האדם מגיע לקצה הסופי הוא סיים בעצם את החיפוש, אבל מצד שני זה גם התחנה הראשונה. התחנה הראשונה של התחלת החיים הטובים. התחנה הראשונה שאדם קם בבוקר וטוב לו. טוב לו פירושו שמושלם לו. בשלמות מוחלטת שאין שלמות אחרה, שאף אחד לא יכול לשחד אותו בגן עדן.
שגם אם אלוהים בכבודו ובעצמו יבוא לבן אדם ויגיד לו, אתה יודע, בוא תיכנס פה לגן עדן, בוא נאכל איתי ארוחת צהריים, ובן אדם אומר, עזוב, זה לא מעניין, תן לי טוב לי איפה שאני לא צריך אותך. זה בעצם נקרא התחנה הראשונה.